מוכנה? כן. שלוש. אתה מתחיל שלוש, ארבע ו... ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. רגע, נדליק את זה. עוד יש לנו עוד נכן, עוד ברכה, אימאלה. האם זה נדלק? היינו צריכים להדליק נר לבן לצוות הרפואי. אז אנחנו נעשה את זה עוד מעט. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שחיינו וקיימנו והגיענו, טה-לה-לה-לה-לה, לזמן הזה, ואמן. אמרות הללו אנו מדליקים, אמרות הללו אנו מדליקים, על התשועות ועל הניסים, ועל הנפלאות, שדלללללה. יש לו את המילים, שללללללה. שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו, בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה. הללויה.